לומד בישיבת מקיף ב'. מה? הוא לומד במקיף ב'? איזה חכם הוא. האמת שכן, הוא גם יושב טוב. עשיר ככוח. עשיר? לא לעמוד קודם. תימנים ועשירים מסתדרים יופי. להחרים הבוק 200 בעין. קבעתי עם רבנית בית הספר מקיף ב' שתבוא לספר לנו קצת על החתן. היא צריכה להגיע כל רגע. אם הם הגיעו, אני מה זה מתרגשת. שלום, גברת כרמלה. נעים מאוד. הרבנית מרקוביץ' לשירותך. תכירי, זוהי קנת, בת השירות הלאומי. הרבנית, באנו לדבר איתך על השידוך. שלום, ברוכות הבאות, תיכנסו. תביני, גברת כרמלה, מרוב אהבה התחפף לו המוח. נעשה לו סבתוחה. את לא מאמינה איזה חתן סידרתי לבת שלך. בחור ירא שמיים, צדיק אורגינל. מה באמת? שמעתי שהוא חכם מאוד. בטח, הוא לומד במקיף ב' בכיתה י"ב אחת אצל הרבי ישראל שמילה, צדיק נסתר או אין נסתרות. תגידי, במה הוא עובד? שמעתי שהוא טחון רצח. איזה רצח? השם ירחם! ברית כרותה על שפתיים! יש כוח לדיבור! לא, היא התכוונה לשאול במה הוא עוסק. הוא בשעות הפנאי מחלק ארוחות צהריים לתלמידים בחסות קרן רש"י, רואה? וואו, איזה יופי, ממש מצווה גדולה. מה זה? זה השיר זה? בקושי נגמור את החודש. למה? למה להגיד לא נגמור את החודש? לא ציינתי שהוא הבן של אפרים מהקפיטריה. עשיר ככוח! מרוב בורקסים וקורסונים, וואלה מבנה אחר חרבילה. וואי, צצות לגבות. תהילים לתהילים! ותורפת עלייך כרבנית. אבל אם הוא מכוער לאללה, בכל זאת אי אפשר. מה באמת? הוא אף כבקר מכוער? למה להגיד מכוער? למה? תגידי הוא מודגר יופי, תגידי הוא מדגמן לעברים, תגידי שיופי זה לא הצד החזק שלו. הרי כבר נאמר, שקר לכם וליופי, אישה יראת השם, היא תתעלל. מטורפת עלייך כרבנית. מי יכול להתחרות? היא תלמיד עירוני ב', ירא שמיים, צדיק, ממשפחה טובה. הוא דוד של ירון גרסי התימן.